של נתניה. שער שככה המם באצטדיון טדי. זה כאב עד אליי בשער, בחוד ההתקפה נמצא את טוגו. של מכבי חיפה דיברנו. כן, שני שינויים. מכבי חיפה שמחה מאוד שמשאירה את, את גרשון בסגל של... גוני נאור! על שש שנים בלתי נשכחות בהפועל ירושלים. אין פה שליקה, אבל... זה גם פצוע על הדשא. עד אליי לוקח את הכדור הזה לפינה די לקלות. סובר לעבר חדיכה, מוביל אותו טוב המופן עכשיו, ראינו איזה בעיתות יש לה באופן מרחוק, הנה שרי הולך על בעיטה לשער ופוגש את העמוד, איזו בעיטה נהדרת של שרי. גם חסיסה, גם הצילי, כולם בחוץ וזה מביא אותם לבעיטות מרחוק. הנה שוב הבעיטה של הגדולה אופני. אופני רוצה לבעוט לשער, זה יוצא לו חלש. כן, אבל העובדה שאין למכבי חיפה חלוץ מטרה, אין לה לא את פיירו היום. איכשהו המסירה הזו נדחפת ככה שהיא מגיעה לסונגרן. להציני כמובן. אני פותח שמאלה לתוך. לא מעלה את זה לרחבה. הנה זה מאוד. ועדיני לוקח כדור של חזיזה. כדור לגול. לא בטוח, יש שם שחקנים שחיכו לכדור רוחב, כדור מגיע אליו פה מדיע סבא, הוא משתחרר מצוין, ההטייה הזאת הייתה גדולה, כאן. בילק, הוא מתחיל לפרוץ, הכדור הזה נראה לו, הוא מגיע. מחזיר את זה טוב, עוד עמוד אחד, של סבא, ועד אליי לוקח, חוסר מזל לדיע סבא, כאן. חיפה, שסוף סוף מגיע גם מגן לעמדת תקיפה, כדור רוחב מצוין, דיה סבא עכשיו עם הפנים לשער. עם רגל שמאל. שם את הכדור טוב, זה רק חוסר מזל, מונע ממנו פה את ה-1-0. שולח את הכדור הזה לאבו פאני, בגיל יפה, וילן מנסה לנגוח, לא מצליח, וגם הכדור הזה של שרון שרי עובר מעל השער. רמי גרשון, אבו פאני הכניס כדור קשתי לרחוק, נראה את רמי גרשון מגיע פה, אבל לא נוגח כל כך טוב. שרי מנסה לעשות מזה שער, וגם הוא מחטיא. אני חושב ששם רמי גרשון ולילן הפריעו קצת אחד לשני, ובגלל זה לא היה קל לרמי גרשון לנגוח את זה. כאן הוא פשוט קפץ לפניו וזה הפריע לרמי גרשון. חזיזה בשמאל שלו, שרי עכשיו מביא את הכדור פנימה לסבא, מחזיר את זה, מהלך יפה, יפה מאוד. רדע כדור שוב של חיפה עם החמישה שחקנים בהתקפה הזו. אצילי מסמן בצד ימין, לא מקבל, שרי בועט ישר לאמצע. איזו הזדמנות גדולה לצ'רון שרי. איזו הזדמנות, במקום שהוא אוהב, על הרגל שהוא אוהב, חופשי לגמרי. אין חומה, יש שחקן אחד, אצילי יכול לנצל את זה ולכת לשער, אבל הוא מעלה את הכדור לא לשם ולא לשם. אולי סונגרן יוצא קדימה, נותן הכדור לג'אבר. הנה חזיזה, באחד על אחד. יוצא את זה לאמצע. עוד פעם אחת, וזה מפנים, וזה הוא אומר אצילי, הבטיח וקיים, ה-1-0 מכבי חיפה, השער ה-20 של עומר אצילי. התקפה מהירה וטובה מצד שמאל, ועומר אצילי בדיוק במקום כדי לשלוח את הכדור הזה פנימה. זה כל כך הרבה פעמים, בסופו של דבר אתה גם מגיע לשער, מתחיל כאן עם חזיזה, ניסיון הראשון, זה נעדף חזרה. יכול מאוד להיות שקורנו נמצא פה בנבדל השאלה
ממי מגיע אליו הכדור. בוא נראה את זה בעוד זווית אחת. לא, גם הכדור מגיע משחקן של הפועל ירושלים, זה לא משנה. ועומר אצילי מתגנב לו כאן ועם הקפצה חכמה עושה את השער. זה כדור הקרן שלו. ג'וש כהן לוקח את זה בשנייה האחרונה. היה מאוד מסוכן, כי גלאזר שם. היא מובילה 1-0 וזה לא גמור. אולי עכשיו. הנה קורנו עם הכדור. שרי רוצה, קורנו הולך על ביתה, פוגש את העמוד. וואו, איזה ביתה של פיאן קורנו. של אדלי זה לא הלך פנימה, אבל קורנו נכנס מצוין, רואה שהוא כבר מגיע לביתה. מקום טוב לבעוט, הבועט מצוין. זה העמוד השלישי היום. בן שלישי. שרי. פדל הוא נותן. מוכן של ג'וש כהן. מדש לוקח 3.5 צעדים לאחור. וכובש 1-1. ברגע קריטי במשחק עם סיום הדקה 82. ברק בדש לשערו ה-11 השנה. כן, ברק בדש בועט פנדלים מצוין, מאוד שקט עם הביטחון שלו. שער ויצאה מהמשחק, הפסיקה לשחק. נתנה להפועל ירושלים לחזור פתאום לעניינים. נרגל את זה יפה כשג'וש כהן לא בתמונה. ואת הכדור מספר 11, הרן שלום. פריז מאוד, חמקמק מאוד. עדיין עם הכדור, זה מסוכן מאוד. אז הוא להיכנס עם זה להרחבה. עובר לדעתי את קו החוץ. הכדור ברשת! הכדור ברשת! אופק פתאום! יצטרכו לבדוק את זה. הייתה לי תחושה קטנה של נבדל. לא, נבדל לא יכול להיות פה. מוליכה 2-1. כאן, השאלה אם זה במלואו. או לא. מהזווית הזו קשה מאוד לדעת. כשעבר יצחו, אני הרגשתי שזה עבר. נראה לי שזה עבר. כדור פוגע שם באופק פתאום, אם השער יחשב, וזה השער השביעי שלו השנה. והבעיה שהוא קצת מסתיר לנו את הכדור. הוא מסתיר את הכדור ואנחנו לא יכולים מהזווית הזאת לראות. אבל הייתה זווית קודם שהיה נראה שהכדור... בוא נראה אולי מכאן. למשל אין סיכוי לראות, טעות שמה של קורנו שמביאה את סונגר עושה עבירה שאם השופט ראה אותה היא לא צריכה להיות צהוב, היא צריכה להיות אדום, אבל הוא מוציא לו צהוב. כאן סונגר לא, אבל זה כאן עבירה ש... בשוודיה אין לדעת את הצבע הימה. לא, זה לא... לא יודע כמה זמן נשאר על השעון של השופט, אבל יש אולי נוסע עבירה מהירה כדי לעצור את המשחק. נציג הצהוב. ומסיים את המשחק. ראינו את אחת ההפתעות של העונה. עם הניצחון הקודם של הפועל ירושלים על חיפה, היה כזה בתקופת הדמדומים.